עניין בריאת האדם זה פלא גדול, ספר בראשית הוא מדהים. אני רוצה לדבר על בריאת האדם וההתייעצות של הקדוש ברוך הוא עם המלאכים, כביכול שהוא אמר נברא אדם כצלמנו, כדמותנו. הוא אמר את זה בלשון רבים, כלומר הוא התייעץ עם מלאכים או עם מישהו, נכון? הוא אמר נברא אדם כצלמנו, כדמותנו. לפני כן, אני אתן, ואני רוצה לגעת בזה, בצורה, בפנימיות התורה, משהו מדהים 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 מדהים, איך ההשתלשלות של הדברים קרתה, וגם כן, כשאדם הראשון חטא, למה הקדוש ברוך הוא פנה אליו בלשון רכה ואמר לו, אייכה? כשאדם הראשון חטא הוא התחבא, הוא התחבא, והקדוש ברוך הוא חיפש אותו, כביכול חיפש אותו, ואמר לו, אייקה, הוא פנה אליו בלשון רכה, מה אנחנו למדים מזה? מספר בראשית, זה ספר הכי עמוק, ספר בראשית, בריאת האדם, מעשה בראשית, מעשה מרכבה, והקדוש ברוך הוא פונה לאדם הראשון ואומר לו אייקה, בלשון רכה, בלשון פיוס, הוא מפייס אותו. מה אנחנו לומדים בזה כבני אדם, בין אדם לחברו? עכשיו אנחנו נראה איך הקדוש ברוך הוא, מה הייתה הדינמיקה של הקדוש ברוך הוא ושל המלאכים שהוא ברא כביכול. בבריאת האדם ולמה הם התנגדו, מי התנגד ואיך זה קרה. ויאמר אלוקים נעשה אדם, אמר רב יהודה, אמר רב, בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם, ברא כת אחת של מלאכי השרת. הוא ברא כת, הוא לא התייעץ עם המלאכים שהיו, אלא מלאכי השרת שהיו לפני כן, הוא ברא כת בשביל להתייעץ איתם על בריאת האדם. אמר להם רצונכם נעשה אדם, הוא אמר לכת שהוא ברא אתם רוצים שנברא אדם? אמרו לפניו מה אנוש כי תזכרנו? הושיט אצבעו ביניהם ושרפם. התשובה שלהם כמובן הייתה נגד. וכן כת שנייה, הקדוש ברוך הוא ברא עוד כת וגם שאל אותם את אותה השאלה לגבי בריאת האדם וברא עוד כת שלישית וכן הלאה ברא כתות. הכת, באה הכת ואמרה לפני הקדוש ברוך הוא, ראשונים שאמרו לפניך, הואילו, כל העולם שלך הוא. הם פחדו, כל העולם שלך הוא. כל מה שאתה רוצה לעשות בעולמך, עשה. כלומר, הכת האחרונה כביכול שבאה, שהקדוש ברוך הוא ברא בשביל זה, ראוי שהוא... הוא שרף את הכתות הקודמות שהתנגדו, תכף נראה למה הם התנגדו לבריאת האדם, זה, זה מעניין, הסיבה שהמלאכים התנגדו לבריאת האדם מדהימה. עכשיו, אנחנו נמשיך ונראה, כאשר שמעו מלאכי השרת, השרת את הקריאה מפיו יתברכנה התברך, נעשה אדם, יצאה בת קול והכריזה נעשה אדם למלאכים. ולא רק זה, וירדו בדגת הים, האדם, ירדו בדגת הים, בעוף השמיים, בבהמה, בכל הארץ. חשבו שברצון הבורא, ברוך הוא, לברוא על הארץ סוג מלאכים דומה לאלה שבשמיים. כלומר, הם חשבו שהקדוש ברוך הוא רוצה לברוא עוד סוג של מלאכים, כי הם לא ידעו מה, המלאכים לא ידעו מה זה אדם, הם ידעו מה זה מלאכים. אז הם ראו פה שיש פה סוג חדש של, של בריאה כביכול של הקדוש ברוך הוא, הם יתפלאו. אה... סוג חדש שבשמם, אלא שדרגתם תהיה גבוהה יותר משלהם, שכן יהיה להם גם שלטון בלעדי על כל מה שנברא בעולם התחתון, הלא הקדוש ברוך הוא אמר ירדו הארץ, וכל זה, מה זה הבריאה החדשה הזאת, המלאכים החדשים, הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא רוצה לברור, שיש להם שליטה, לא, למלאכים אין בחירה, הם מוסר רצונו של, של, של בורא עולם. אז מה החידוש כאן? מה, מה, מה זה השליטה הזאת? מה אתה... הכל הכל אפשר לקחת את זה מהעולם הזה, שבמקומות אה, עבודה, שבאדם מגיע, נותנים לו יותר שליטה, זה מנהל, בא מנהל חדש, הכל בסופו של דבר גם בספר בראשית, יש לו פן שבעים פנים לתורה, גם פן של מוסר. אבל נגיע לזה, זה. יש פה דברים קצת עמוקים. שבשמעות אלה שבדרגם תהיה גבוהה יותר מזה שלהם, שכן יהיה להם גם שלטון בלעדי על כל מה שנברא בעולם התחתון. טעותם תא, זו נבעה מכך ש... מאמרו יתברך נאמר בלשון עשייה המיוחדת למלאכים ודומיהם כגון עושה מלאכיו רוחות אמנם רש"י מפרש עושה את הרוחות של עוכיו אבל יש מפרשים שהמילה עושה חוזרת על המלאכים ככתוב אז המלאכים אמרו שברגע שהקדוש שה ברוך הוא אמר נעשה אדם נעשה זה מלשון עשייה לא בריאה את המלאכים הוא ברא את האדם את ה פה הוא מדבר על עשייה אבל תכף נראה מה החילוק של בריאה ועשייה, ונמשיך. ההבדל בין בריאה ליצירה, כיוון כדי להעביר את העניין נבחין בהבדל שבין עשייה לבריאה ויצירה, לשון עשייה נאמר על דבר שנגמר מלאכתו מראשיתו, דהיינו מתחילת עשייתו נברא בצביונו ובקומתו. כך המלאכים שבתחילת בריאתם שוב אינם משתנים לעולם בקומתם וטהורה. ההבדל הוא ש... האדם משתנה עם הזמן, ואדם נולד, גדל, מתבגר, מחכים, לוקח חוכמה, חוזר בתשובה. יש פעולות ל... לאדם הזה, שהקדוש ברוך הוא רצה, ש... שהכריז בת כל נעשה אדם, שאין אותה למלאכים, המלאכים אין להם בחירה. איך שהם נבראו, הם נבראו כבר גמורים, עשויים, ללא בחירה, ללא התפתחות, ללא יכולת לרכוש השכלה, אלא עושה רצונו של בורא עולם. אז לכן הם התפלאו, מה זה האדם הזה, מה זה, הם לא הבינו בהתחלה נעשה אדם, לא הבינו, חשבו עוד מלאכי שרת, שכביכול אה, יש להם שליטה יותר מהם. כבר התחילה שם סוג של מחלוקת, אפשר לראות עוד מעשה בראשית עוד ב, עם המלאכים, שכבר שם התחילה סוג של מחלוקת, וכבר היה שם... אה, אה, בואו נחכה עם זה. Uh, לעומת זאת נאמר הפסוק ויקרא שמו עשו לפני עשו נקרא עשו לפ, uh, לפני שהיה נעשה ונגמר uh, בשערו כבן uh, שנים הרבה ואם כן מדוע נאמר באדם גם נעשה אדם ובצורי האדמה נאמר ויעש אלוקים את חיות הארץ למינה וכולי עכשיו ניגע בקטרוג קטרוג המלאכים כן על בריאת האדם, וזה הקטע הכי הכי מרתק פה, והכי uh, uh, מעניין ומרתק, וצריך להבין את זה. אתם יודעים, יש... אני אוהב את המשנה, משנת סופרים. אני קורא משנת סופרים כל הזמן, מבחינתי זה יותר גבוה מהקבלה. זה לא קבלה, זה פנימיות התורה. משנה זה אותיות נשמה. היא גבוהה, זה משהו מאוד גבוה. לכן לעילו נפטר קוראים קדיש, שזה תפילה גבוהה, ומשניות. אבל פנימיות התורה היא... זה, פשוט מדהים, ספר בראשית הוא מדהים וגם ספר תהילים שאני אגע בו אחרי זה. קיטרו גם המלאכים על בריאת האדם, נחזור לגופו של עניין, כאשר שמעו המלאכים את המאמר מפי ויתברך נעשה אדם, חשבו שהכוונה לסוג מלאכים חשוב מהם. הם חשבו שהקדוש ברוך הוא יצא בת כל מרא, נעשה אדם. המלאכים אמרו, חשבו? שזה סוג של מלאכים חדשים שהוא רוצה לברר. יש את המלאכי השרת, אנחנו... אנחנו נאמנים לך, אנחנו המלאכים נאמנים, לך, לק... עושה רצונך, מה יש בריאה חדשה, יש מלאכים חדשים שאתה בורא עם סמכויות כל כך גדולות? כביכול ככה אני אומר את זה, ככה מובא כאן כמובן. חשבו שכל הזמן סוג מלאכים חשוב מהם שיקרא אדם או אנוש, ולכן קינאו, מלאכים קינאו, קינאו באדם הזה, ב... כביכול, הם לא ידעו שזה אדם, הם קינאו ב... ב... הדבר החדש הזה שהקדוש ברוך הוא רוצה אה, להביא חידוש לעולם, לעשות, לברוא, תכף נ, נבין. אה, כדכתיב, מה אנוש כי תזכרנו בן אדם כי תפקדנו ותחסרו מעט אה, אה, מאלוהים, אה, מאלוקים וכבוד הדר אה, ותאתרהו? מה זה, אתה נותן לו כל כך הרבה סמכויות? אה, כל, אה, כל הגדולה הזאת שהעניק לו הבורא וחסרו אותו רק מעט uh, מעצמו התברך באתרו אותו בכבוד ובאדר והמשילו ויש, ושליטו בכל מעשה אדר. כל הכבוד הזה שהנחילו היוצר גרם להם למהלכיו לקנא uh, וקשה כשאול קנאה. קנאה מוציאה את האדם מן העולם. הם קנאו כביכול שהם ייקחו למרות שאין להם בחירה למלאכים הם אפילו שם איפה שאין בחירה הייתה קנאה. ומה שמזומן לבן אדם חבר, מזומן לא, הוא, למשל באדם לוקח נר, מדליק מהנר איזה מיליון נרות, הנר ייגרע, לא ייגרע, גם אם באדם נותן מעצמו, נותן מעשר כמו שכתוב, נותן אפילו אה, 20 אחוז, לא עשרה לא אחוז, מה שייתן בסופו של דבר זה מה שנשאר לו, זה כמו נר שמדליק מיליון נרות והנר עצמו לא ניגרע, הוא לא גורע מעצמו, ככה הנתינה וככה כל דבר מונח לבן אדם היה סיפור מדהים של הרבי מלובב... על הרבי מלובביץ' שבא אליו, תקשיב, זה סיפור מאוד מאוד עם מוסר השכל מאוד חזק וזה סיפור אמיתי. בא אליו, בא לבית קפה, מסעדה, ואמר לו, בניו יורק, אמר לו, תקשיב, אני נמצא, יש לי בית קפה, מולי יש עוד בית קפה, אותו עיצוב, אותו אוכל, אותו, אנחנו נמצאים כמה מטרים, אותה תעבורה של אנשים, לא הולך, ולי לא הולך, למה, מה קרה? מה רבי אמר, אמר לו? אמר לו כי אתה עסוק בו ברגע שתפסיק להיות עסוק בו תהיה לך ברכה כלומר הבן אדם לא צריך להסתכל על השני לא צריך להסתכל על השני ונחזור גם כן לעניין הזה שהקדוש ברוך הוא למרות מה שאנחנו רואים פה בחטא אדם הראשון כביכול שהקדוש ברוך הוא פנה אליו בלשון רכה ואמר לו אייכה ואז 130, 130, 130 uh, שנה אדם הראשון התחבא מבושה מהחטא ובסופו של דבר בא רזיאל המלאך ואמר לו הקדוש ברוך הוא ריצה את עוונך בוא אני אלמד לך את התורה ברשות הקדוש ברוך הוא מסופה עד סופה ככה מובא ולכן יש ספר רזיאל המלאך שזה סודות מאוד גדולים. כת אחת מהם שלא יכלו להתאפק מרוב קינה קפצו ואמרו לפניו מה אנוש כי תזכרנו על, על התנהגותם זו נענשו ולכן דרך אגב יש מלאכים שתתרגו עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא הפיל אותם לארץ והסמכות שלהם הייתה לנסות את הבן אדם ובסופו של דבר הם רוצים להרוג את הבן אדם זה כבר היצר הרע כל מה שקורה כל האסונות זה לא היה אמור לקרות מלכתחילה ניתנה רשות ליצר הרע אבל המרד שלהם הם רצו להיות חלק מהאדם מרוב שהם כינו באדם הם נפלו ויש שני מלאכים שנפלו באזור, זה, יש להם שם, אני לא רוצה להגיד את השם שלהם, וכולם מכירים, כי זה סוג של רוצים להקנית בן אדם, אז הם אומרים לך ל... נכון? אתם זוכרים? אז מה זה הלך ל? זה שני מלאכים שמחולקים לשני שמות, שהם נפלו והתרבו עם האדם. מה אנוש כי תזכרנו, ראוי היה להם לשאול מה טיבו של אדם זה? מה, מה? תשאלו, מה אתם מתנגדים? ואיך הוא נראה? הוא נראה כמונו, כמו מלאכי השרת, כמו המלאכים, מה, מה הסיפור של האדם? הם אפילו לא הבינו, לא הצליחו להבין. הרי אף אחד מהם לא ידע איך תהיה היצירה הזאת, שכן הכל היה חדש בשבילהם, של המלאכים. וכל זה על הבת קול שיצא, נעשה אדם. כי הם עצמם נבראו רק יום אחד קודם, לכן שרפם הקדוש ברוך הוא, אלו שהוא ברא בשביל להתייעץ איתם. וכן היה גם לגבי הכת השנייה, הכת השנייה גם כן אמרו לו, לא, לא לברוא את האדם, כינו. כאשר ראו יותר המלאכים מה שקרה לחבריהם, שהבורא צדיק הוא וצדק דינו, התחילו להתעניין ושאלו על טיבו של האדם הזה. מבחינתם זה לא היה אדם, זה היה בריאה חדשה, כמו מלאכים, הם לא הבינו שזה אדם, עדיין הם לא עיכלו את זה שיש אדם שהוא משתנה. המלאכים לא משתנים, איך שהקדוש ברוך הוא ברא אותם, אין להם בחירה, אין להם כלום, עושה רצונו, עושה רצונו של בורא עולם, זה התפקיד של המלאכים. ופה יש כבר בן אדם שרוכש חוכמה, רוכז, מפתח את העולם, הנה ששת אלפים שנה העולם הגיע, חידושי תורה, חידוש, צדיקים, אה, תשובה, בן אדם יכול לעשות תשובה, מה שמלאכים לא, הם מלאכים עושה רצונו של בורא עולם, זהו, אין להם משום תפקיד. כאשר ראו יותר המלאכים מה שקורה לחבריהם ושהבורא צדיקו וצדק דינו התחילו להתעניין ושאלו על טבעו של, של אדם זה ותשובתו התברך הייתה צדיקים יצאו ממנו הנה, צדיקים יצאו ממנו כלומר הוא מתחיל לשתף אותם כבר בבריאה הזאת שנקראת אדם הוא אומר צדיקים יצאו מהאדם הזה אז, אז הבינו שאדם זה כלל אינו מסוג המלאכים כי מלאכים לא יכולים להיות צדיקים פתאום, לא יכולים להתפתח, לא יכולים לעבור טרנספורמציה או שינוי כלשהו כי המלאכים הם כמו שהם, אדם, הם הבינו שצדיקים יצאו ממנו, כלומר, הבינו שאדם זה קראינו מסוג המלאכים, שהרי מלאכים אינם מולידים נכון, המלאכים לא מולידים, לא כלום, הם כמו שהם ואז הודו ואמרו השם אדוננו אדיר שמך בכל הארץ אוקיי, okay, וזה בתהילים, כלומר תהילים זה ספר כל כך עמוק שהכל הכל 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 מתחבר בסופו של דבר תהילים זה ספר של כל הישורות, כל הישורות של האדם ושל הגאולה הסופית ושל משיח ושל הגאולה הפרטית כל הסודות נמצא, נמצאים בתהילים ולאבא אני רוצה לגעת רק בספר תהילים עד הסוף עכשיו נגיע לשעות שברא הקדוש ברוך הוא את האדם. חמש שעות בריאת האדם, אמר רבי יחר רבך, 12 שעות היה היום. שעה ראשונה הוצבו, הוצבר עפרו. שנייה נעשה גולם. תהליך בריאת האדם. שלישית נמתחו אבריו של האדם הראשון. רביעית, בשעה הרביעית נזרקה נשמה. חמישית עמד על רגליו, שישית קרא שמות, שביעית נזדו... נזדווגה לו חווה, שמינית עלו למטה שניים וירדו ארבעה, תשיעית נצטווה, עשירית צרח, כלומר כל מה שקשור עם החטא, אחת עשרה נידון, נידון, שתים עשרה, עשרה נטרד והלך לו, ואדם ביקר בל ילין, אוקיי? אה, ממדרשים אלה <שמע> משמע שהבורא ברוך הוא בכבילו בעצמו עסק שעה תמימה באיסוף האפר מארבע פינות העולם. עוד שעה הקדיש לגיבול האפר ובניית הגוף, שעה נוספת למתיחת איברים ולסוף עוד שעה אחת לנפיחת הנשמה. הנשמה חלק אלוקה ממעל. כדי להתעכב כאן על השעה המופלאה הזאת, שעת נפיחת הנשמה בגוף, בגוף הגולם, איך נאמר שם? פסוק, כבר המלאכים קיבלו את הגזרה הזאת שיש אדם, שהוא נעלם מהם. הפסוק הנפלא נעלם, ויפח באפיו נשמת חיים. הבה נחשוב יחד, ונעצום עיניים, ונעמוד לפניו יתברך באמה, ויראה, ופחד וחלחלה, ונשאר בלב שלם, מי הוא הנופח? מי זה הנופח? ונקבל תשובה דומה ודקה, זה אלי ואנבואו. אוקיי? זה הבורא יתברך. ויתעלה זה אדון כל העולמות, ונמשיך לשאול, במי נפח? והתשובה המסעירה והמצמררת. בפיו של אדם, נתאר לעצמנו לרגע, אדם המנשים את חברו, הנשמה מלאכותית בוודאי החליר לקופו משהו, זרק בו אחיהו והחייה אותו. אמנם מעור חמנו שהנשמה היא חלק אלוקה ממעל, אותן נשמות שחדרו לגופו של אדם, מהן שנאחזו בראשו, מהן שבשערו, מהן, מהן במצחו. עכשיו גם יש חילוק בנשמה, איך שהוא נפח בו, ואיך הנשמה התחלקה. בסופו של דבר, אנחנו נמשיך. זה רק חלק א', זה לוקת ארוך, זה... אולי אה, ניגע בעוד דבר, שלא כל הנשמות שוות, יש נשמות מסוג אחר לגמרי, כל נשמה היא משורש אחר. מה זה ניצצות של קדושה? אה... אותן ניצצות האור הנקראים בלשון הזוהר ניצצות קדושה כאמור, זכה אדם הראשון למה שלא זכה לו אדם מעולם ועד עולם שהבורא ברוך הוא נפך לאפיו מעצמותיו התעולה כדכתי ויפך באפיו נשמת חיים והאדם לנפש חיה. עכשיו ככה אנחנו נמשיך את זה בהזדמנות. אנחנו, אני רוצה פשוט לגעת בנושא הזה שבסופו של דבר המלאכים התרגו, לא הסכימו לבריאת האדם ואמרו לא יכול להיות שמישהו יקבל סמכות יותר מאיתנו, אנחנו, אנחנו, אנחנו משרתים אותך, אנחנו סבב רצונך. מה זה הדבר החידוש הזה שנקרא אדם? הם לא הבינו. שהם הבינו אחרי שהקדוש ברוך הוא נגע באמצם ושרפם, כמובן מה זה שרפם? הוא לא עשה להם חשמל. למעשה למעלה הכל חשמל, כן זה הכל חשמל, זה לא, זה, זה, יש ספר שנקרא סוד, סוד החשמלים מה שנקרא, שבסופו של דבר החשמל אה, זו מילה מקראית, זו לא מילה חדשה של חשמל, זה מתח, אה, מתח של, של סוג של הנשמה עצמה, זה מתח, למה שנוגעים שנוגע, בעצב באדם, בעמוד השדרה, זה כל כך כואב, למה שבאדם מקבל זרם, כל הגוף שלו נשבר מה זה, מה זה עצב בגוף האדם זה חשמל, מה זה כאב שיניים? זה כמו חשמל, זה, זה מכת חשמל אז זה יסוד גם כן במהלכים שהם חשמ, חשמלים מה שנקרא, וכל מה שהולך למעלה חשמלי. המסקנה והנמשל והמשל, מה שתרצו להגיע מספר בראשית, שבורא עולם שואל את אדם הראשון, אייכה, אייכה, לא כועס עליו, לא לכעוס על אנשים, לא לשפוט אנשים. לא לבוא לבן אדם ולחקור אותו, אבל אתה עשית, אבל אתה אמרת, אבל לא, למה עשית? הקדוש ברוך הוא, החטא של האדם הראשון היה כל כך חמור, שאם בן אדם בא לחקירה, החוקר, מה עושה לו במשטרה או בשב"כ או בכל דבר, או במע"מ? <laughs> הורס לו את הצורה, הקדוש ברוך הוא, אחרי <laughs> חטא של גורל האנושות, היה <laughs> עד היום אנחנו זוכרים ששת אלפים שנה בגלל החטא הזה, סך הכל שאל אותו, אייכה, כי הוא ברח, הוא התחבא, הוא הבין מה הוא עשה, אדם הראשון. אז אנחנו צריכים לבוא לבן אדם ולשפוט אותו, ולהגיד לו, ככה, לא, אבל הבן אדם אומר, אבל בסדר, אוקיי, סליחה, אוקיי, עשיתי, תראה. הבן שעשה משהו, הקדוש ברוך הוא כבר יסדר איתו את העניינים, אבל בן אדם, לשפוט בן אדם, לבוא ולהגיד לו, אתה, ואתה, ואתה, אבל אתה עשית, ואתה עשית, ואתה, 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 לחקור אותו, אבל, אבל למה? לא, לא, כי אם הקדוש ברוך הוא אחרי חטא כל כך נוראי כל כך והקדוש ברוך הוא זה היה בוראו וכמו מפקד בצבא שבן אדם עריק, נכון? עריק מהצבא שנה חוזר, מה קורה? ישר שמים לו אזיקים והאדם הראשון היה עריק 130 שנה ברח, התחבא והקדוש ברוך הוא אומר לו אייכה? בסך הכל מילת פיוס, מילה רכה, מילת... חיבה אפילו, כאילו, אני מבין אותך, אבל איפה אתה מסתתר? רק ברוך הוא ידע איפה הוא מסתתר, פשוט בת קול יצאה ואמרה, יהיה הקדוש ברוך הוא. אנחנו באים ללמוד מזה, לא לשפוט אף אחד, אף אחד לא לשפוט. אסור לבן אדם לשפוט אף אחד ולהעיר הערות, ולהיות ציני עם בן אדם, וללעוג לבן אדם, ולחקור אותו, אבל זה, אני מדבר איתכם בין חברים, בין בני זוג, בין בעל ואישה. בין חבר וחברה וחבר וחבר חברה וחברה אבא ואמא, אמא ואבא, אחים אנשים אפילו שלא מכירים כבר מדברים פעמיים שלוש בטלפון כבר יש חיכוכים אבל אתה אמרת, אבל אני אמרתי כל מי שקשה, קשה עורף וכל מי ש... זה צריך ללכת לספר בראשית ולראות איך הקדוש ברוך הוא פייס ובסופו של דבר בר הזה המלאך אחרי 130 שנה שאדם הראשון התבייש והתחבא אמר לו, הקדוש ברוך הוא ריצה את עבודך, זהו, הקדוש ברוך הוא, אתה בראשות הקדוש ברוך הוא, אני מוסר לך עכשיו תורה, את רזיאל המלאך בא אליו, אמר לו, 130 שנה, התחבאת, והקדוש ברוך הוא בכלל סלח לך, ואני בוא, נותן, מוסר לך את התורה, רזיאל המלאך, יש ספר שנקרא רזיאל המלאך, שמשולח לרזיאל המלאך, שזה אדם תורה, שזה סודות עמוקים עמוקים. אז גם כאן אנחנו לומדים שיש תקינה ותחרות, Uh, עוד, מ, עוד לפני קין והבל ועוד לפני uh, uh, כל מה שקורה ב, בדורות האחרונים שהתחרות התחילה עוד אצל, עם הקדוש ברוך הוא והמלאכים שהוא ברא לשם התייעצות נעשה אדם כצלמנו כדמותנו הוא אמר להם נעשה את זה כדמותנו לא רק כדמותי כדמותכם כמובן דמותם זה לא בדיוק דמות זה דמות רוחנית שם של עשר ספירות או של עץ, עץ החיים. אני אסביר לכם משהו שתבינו רק מה זה, כמה טעויות יש. כתוב חוסך שבטו שונא בנו. מה זה אומר? אם אתה לא תרביץ לעת שלך לא תהיה איתו קשה, אתה, אתה שונא את בנך? לא. חוסך שבטו שונא בנו זה אם אתה חוסך ממנו את עץ החיים. את שתי, מה זה שבטו? זה שבטים, 12 השבטים. 12 השבטים כנגד 12 המזלות, כנגד 12 רופאי הוויה, כנגד הרבה יש עניינים של 12. ש... והשבטים וה... יוצרים את עץ החיים. מי שחוסך שבטו, מי שחוסך את הבן שלו, להתחבר אל לעץ החיים, לתורה הקדושה, שונא בנו. זה הפירוש האמיתי. עכשיו כל דבר, בעזרת השם המשיח, הוא זה שיבוא ויחדש. לא יחדש. אה... הוא יבער את התורה, שבין פנים לתורה, הוא ייתן ממד חדש לתורה. כבר יש בינה חדשה, אנשים, היום אני מדבר עם אנשים, אני רוצה להגיד לכם, אתם מקסימים, האנשים שאני מדבר איתכם, קודש קודשים. ואני שם לב שיש משהו חדש באוויר, אנשים כבר מתחילים להבין, בלי הרבנים, בלי שום דבר. כי הרבנים, לצערי, יש רב אחד שהרבה מבלבל, ופונים אלי אנשים מבוהלים. שהוא אומר שתוך יומיים, היומיים האלה כבר עברו מזמן, כן, כבר שבועיים, שיפתחו שיפ, במלחמה על ישראל מכל החזיתות, ישמידו את ישראל, לא יודע מה, זה מסר, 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 דרמטי, דרמטי, הימים האלה עברו, אחרי זה הוא אמר, לא, המסר הזה הוא ככה, אחרי זה הוא אמר, המסר הזה, לא, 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 בעצם המסר הזה זה מזה, זה לא אני, זה, התנצל, כי בוא נאמר ככה, הזמן הזה כבר עבר, כי הוא, הוא, הוא קבע ימים, יומיים, יומיים, שלושה, ואחרי זה הוא אמר שבוע ויומיים, הכל עבר והכל שטויות של אנשים שמקבלים מסרים, מדברים עם אוטיסטים, מדברים עם uh, זה, שום דבר לא נכון, שום דבר לא הגיוני. Uh, צריך קצת לדבר על דברים של עומק, של התבוננות, להתבונן בתורה, להתבונן בתהילים. תהילים, תדב... תדעו לכם, מדברים איתכם. ספר תהילים מדבר, הקדוש ברוך הוא מדבר איתכם. מישהו יודע, אנחנו, אנחנו נעשה שיעור הבא בעזרת, זה לא שיעור וידאו. שוב, נעשה, נעשה משהו יפה עם תהילים, רוח הקודש, איך קוראים תהילים, פרק פרק, ואיך מבינים, איך הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו דרך ספר תהילים, למה תהילים נקראים מזמורים, מה הסיפור, שוב פעם, הזכרתי את זה, מה הסיפור של טוף ומחול, מינים ועוגב, צלצלי שמה, צלצלי תרועה. הללו בתוף ומחול, עוגב uh, זה, uh, uh, כן? uh, uh, זה כלי נשיפה, כן? שופרות, שופר ועוגב זה כלי נשיפה, כלי נגינה, uh, כלי מיתר, כן? שזה גיטרה, נבל, דוד המלך וכלי הקשה, תוף ומחול, כלי הקשה מה, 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 מה זה? זה, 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 זה? זה מסר מהקדוש ברוך הוא למשהו ואני אומר, את המשהו הזה אני חייב להסביר לכם בשיעור הבא בעזרת השם. את העניין הזה של כל העניין הזה של אדם הראשון ובריאת האדם והמלאכים והדיאלוג בין הקדוש ברוך הוא למלאכים אני רוצה להמשיך, את זה ספרים עצומים אני אספתי במשך שלושים שנה ספרים הגעתי למקומות, אתם לא רוצים לדעת איך הגעתי לספרים עמוקים, ברוך השם השם זיכה אותי, אבל אני מבין את הכוח של הספרים האלה ושל הצדיקים האלו, אנחנו נמשיך גם בספרים האלה וגם נלמד על אדם הראשון ואת ספר בראשית, בדיוק מה היה שם ומה הסודות של ספר בראשית ולא אלמן ישראל, יש צדיקים שהשאירו לנו אה, דברים גבוהים גבוהים גבוהים, אני ממליץ לכם כבר אה, שוב המשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, השמש, זה עכשיו, זה, אה, צריך לגרוס אה, זוהר, תיקוני זוהר אם אפשר, תהילים, לקרוא פרק אחד ביום אבל בעיון, להתבונן. אני לומר לכם איך מתבוננים בספר תהילים ואיך הקדוש ברוך הוא מדבר איתם דרך ספר תהילים. אני 24 שעות ביומה עסוק בזה, אני כמעט עזבתי הכל בשביל להתבונן בספר תהילים ולהבין אותו בצורה חדשה. כי הקדוש ברוך הוא מה לעשות? נתן מוחין, זה נקרא האיתן האזרחי, זה כמו פנינה שיש בה צדף, הקדוש ברוך הוא מתחיל לפתוח את הצדף, הפנינה מתחילה להציץ, שזה הפנימיות ואיזה נקודה בנשמה שהיא מתחילה להתעורר, וזה קורה עכשיו. זה היה אמור להיות בתש"ן, אחרי זה אמור להיות בתש"ס, אבל זה עכשיו, התשפה, התשפ"ג, עכשיו והתשפ"ה, זה השנים. שנה האחרונה הזאתי היא דרמטית מאוד, שנה הזאת קשה, כי הקדוש ברוך הוא לוקח 20-30 שנה של עוד תיקון, לצופף הכל, אנשים יראי השם, דווקא הם, זה פוגע בהם, דווקא להם יש קשיים, יראי השם, כי איפה, איך היצר רע ניזון, איך הסמך א' ניזון, עשית, ממה הוא אוכל, איך הוא מתקיים, מהקדושה, אם בן אדם הולך לבית כנסת ומתפלל, ואחרי זה כועס, מה עושה? הוא יונקים ממנו והוא נשאר ריק, אבל כל הקדושה עוברת לסטרא אחרא וקורה משהו בעולם, כן? כשהסטרא אחרא מתחזק, משהו קורה בעולם. ואם בן אדם עושה עבירה, הסטרא יונק מהקדושה. מאיפה, מה, מה האחריות של היצר הרע? זה רק מהקדושה. כלומר, אין לו עניין עם החילונים. חילוני הולך למסיבה, אין לו מה לינוק ממנו. היצר הרע יונק ממי? יונק מה... מהאנשים שלומדים תורה, לומדים תורה, הולכים לבית כנסת, מתפללים, עושים קדיש, עושים זה, עושים תפילת שמונה עשרה, זו תפילה גבוהה מאוד, זו תפילת שמונה uh, עשרה, זה הולכים לעולם אצילות, הולכים שלוש צעדים אחורה, שלוש צעדים קדימה, יוצאים מעולם uh, uh, עשייה, נכנסים לעולם אצילות, נכון? שלושה צעדים קדימה, ואחרי זה, אחורה ואחרי זה קדימה, נכנסים לעולם חדש, וזו תפילה עמוקה, בן אדם יוצא, עושה חטא, או צועק אחרי זה על אשתו, על החברים שלו, או מישהו צפר לו, יוצא, אה, לך מפה. אה, מה קורה? פשוט, יונקים ממנו, זה עץ הרע, יונק ממנו, מתחזק, וככה עץ הרע יש בעולם, ויש מחבלים, ויש הכל. כל הרע הזה, זה הכל, יניקה, נקרא מלומדי תורה, ומי שעושה מצוות, לא מהחילונים. חילון שהולך למסיבה ביום שישי בערב, אין לעץ הרע עניין איתו. שיעשה מה שהוא רוצה, לא, הוא יונק מהקדושה, לכן צריך להיזהר מאוד מאוד מאוד. צריך להבין גם כן את המהלכים האלה ואת התהליכים הרוחניים שקורים. אז וואי, בא לי להמשיך, בא לי להמשיך עוד ועוד ועוד, זה כל כך מרתק, אבל בעזרת השם לאט לאט, ביי.